איזה יופי. אני בבת אחת התחלתי לדבר קצת יותר חלש, כי אני יודעת שברגעים הראשונים זה יכול להיות חזק מאוד. אז אני מדברת קצת יותר בשקט. זה בסדר לך? כן. הקול שלי נעים לך? כן. הוא צורם, יש, הוא נשמע קצת מתחתי? לא. הכל בסדר. הכל בסדר, מעולה, יופי. אמא, דברי איתו קצת, תגידי לו משהו. Скажите ему что-то. Ты хорошо слышишь? Конечно. Здравствуй. Не обижен. Да, и тихо, и слышно. Ага. Другая жизнь. Все по-другому. Да. Есть машу, это шумя, head? Да. Эко? Да. Да. הקול שלך נשמע לך טוב? כן. תספור עד חמש. תספור, תספור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, תספור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. נורמלה? כן. לפני קצת יותר מחצי שנה הגיעה לכאן סבטלנה במקרה לבדיקת שמיעה. רק לצורך ברור, לא מעבר לזה. בבדיקת שמיעה זיהינו את סוג הירידה בשמיעה שלה ואת העובדה שהיא באמת לא שומעת טוב, אבל גם זיהינו שיש לה פוטנציאל להיות משוקמת עם מכשיר שמיעה בהולכת עצם. האוזן הפנימית שלה מאוד טובה, אבל בגלל איזושהי בעיה מבנית באוזן היא לא יכולה לשמוע. מרגע שזיהינו את זה, הזמנו אותה אלינו לאיזשהו תהליך סימולציה של המכשיר. היא מאוד התלהבה, מאוד התרגשה, הסימולציה הייתה לה טובה ממש, והיא החליטה שלא רק שהיא רוצה ללכת על המכשיר הזה, היא גם מביאה איתה את הבן שלה. ואז בעצם הבן שלה הגיע גם לבדיקת שמיעה, זיהינו שיש לו בדיוק את אותה הבעיה, וגם הוא עשה את הסימולציה, מאוד התלהב ממנה, וכך החלטנו במשותף ללכת לניתוח. מה קורה היום כשהם מגיעים לנקודת הקצה של הטיפול הזה? איך זה בעצם משפיע עליהם ומה זה מעורר אצלם? בעיניי זה, הרגע הזה הוא גולת הכותרת של כל התהליך, אבל הוא לא סוף התהליך. תהליך שיקום זה לא נקודה אחת. היום קיבלנו את המכשירים בהתאם למצב השמיעה שלהם וחיברנו אותם לראשונה. היום הם שומעים לראשונה בעצם אחד את השני. הם שומעים אחד את השני, ישבת בחדר, ראית לכם פתאום את הקשרים, תספרי לנו קצת איך זה... זה נורא מרגש. זה מרגש כל פעם מחדש גם. כשבבת אחת זה כאילו עולם ומלואו נפתח. זה כמו... הכי פשטני להסביר את זה כמו שפתאום מרכיבים משקפיים ורואים חד ורואים ברור, אז אפשר להשוות את זה. זה לא בדיוק אותו דבר, אבל אפשר להשוות את זה לזה. בעצם נפתח להם עולם שלם, והם מתארים את זה כל כך טוב. עד עכשיו כל הבית התנהל בצעקות, והם לא שמו לב אחד לשני, וצריכים להער אחד לשני כדי לקרוא לאימא או... ועכשיו דיברנו בשקט בשקט, והם שומעים מצוין אחד את השני, והם שומעים באיכות סאונד טובה. ומאוד מרוצים, ואני חושבת שמי שהכי יודע לנו בסוף זה הבן זוג של סבטלנה, שישמח סוף סוף שהבית קצת יוריד את הווליום. להגביר, להנמיך, או שזה בדיוק מתאים? סילני, פטי, שאלה טק טוצ'ה. לא, זה הכל בסדר. זה הכל בסדר. כן. מצוין. אז אני שומעת את זה. גולס ווי, כך סלישש? איך אנשים? אז נטו איך? נט. לא, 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 ואנחנו לא יכולים קנית את המכשיר כי היה מאוד... דורגה. יקר. אני מספרת שבאוקראינה במשך שנים לא הצליחו להבין בדיוק מה הבעיה והמצב הלך והחמיר. היו כל מיני פתרונות זמניים אבל זה לא עזר והשמיעה הידרדרה, הם לא ידעו על אפשרות כזאת שיש בכלל, שהיא קיימת, וכשהם הגיעו לכאן הם מודים לכולם בעצם על הטיפול והם אמרו שיבחנו מהר את הבעיה וטיפלו וכרגע הם מאוד מאוד אסירי תודה. יופי,
אז לגבי האימא והבן הנחמדים שפגשתם עכשיו, סבטלנה ודמיטרי, אנחנו בעצם פגשנו אותם, כמו שאמרנו מזמן, פה במרפאה. הם הגיעו קצת קלולס, לא מטופלים, לא שומעים בשתי האוזניים. הילד גם מתקשה בהתפתחות שפתית, כפי ששמעתם, גם מבחינה איכשהו מדבר. ומאוד הופתעו לגלות שפה בישראל באמת יש איזשהו פתרון עבורם. התקדמנו למעקב, לניסיון של הסופטבנד, ובסוף לניתוח. בשיטה מתקדמת לא פולשנית, כאן אצלנו באסותא אשדוד. והיום באמת, כמו שנועה קלינית תקשורת שלנו אמרה, גולת הכותרת, היום שבו מחברים בעצם וקוצרים את הפירות של כל התהליך, חיבור של המכשיר עצמו לשתל שהוכנס. וכמו שראיתם, היה פה בעצם מפגש מאוד מאוד מרגש, שבו קודם הבן שמע בשתי אוזניים לראשונה. בחיים לא רק שמע את אמא ואת אבא בטלפון, שמע גם מוזיקה בטלפון, דיבר בבלוטוט בטלפון, שמע את המזגן, שמע את הרעשים, הכל הכל הכל. זה בעצם פעם ראשונה בחיים שנפתחנו עולם שלם של קולות ורעשים. מה עובר על מטופל כזה? נכון מאוד, המטופל בהתחלה יהיה קצת קושי בהתרגלות, אפילו יותר מדי, הצפה של צלילים, עד שבעצם המוח ילמד להתרגל. בהמשך הוא יוכל ליהנות מעולם כמו שאתה ואני נהנים ממנו ולוקחים את זה כמובן מאליו. מאיפה מגיע הצליל? הוא יכול לדעת כיוון של צליל, הוא יכול להבין מי מדבר, להרגיש את הגוון של הקולות, את הסביבה, לשמוע הצליל של, אתה יודע, שלכת, ודברים שהוא בעיקר, לא שמע. זה בעיקר יכול לייצר לו סוף סוף חיבור עם אמא שלו ואבא שלו. כן, כן, הם מתארים את תקשורת מאוד קשה מה בבית. מה הם סיפרו לך? הם סיפרו לי שהם לא מצליחים לקרוא אחד לשנים בבית. האמא קוראת, דופקת על קירות, מתקשרת אליו לפלאפון, כלום. הוא בחדר לא שומע אותה, היא לא שומעת אותו, כל היום בצעקות, והאבא אמר לי שהוא הכי סובל, כי הוא כל הזמן צריך לדבר בקול רם, והם כל הזמן צועקים. אז הוא הכי חיכה לניתוח הזה. וכמובן לילד זה גם חשוב ללימודים ולהמשך החיים, אז אנחנו נורא נורא מתרגשים. אני מלא שמחה, אני מאוד מאוד שמח חמוד.